ולחלקות טבע אחרות. פעילים ישראלים נענים לקריאות הסיוע ומגיעים למסיק הזיתים ברחבי הגדה. ישנם אזורים שאליהם ניתן להגיע עם משפחות כמו בג'יוס ולסייע לחקלאים שאדמתם מעבר לגדר ההפרדה. We talk about families whose sons are deprived from permits or farms located close to the settlement and the settlers don't allow them to harvest their fruits. באזורים אחרים כמו בתרקומיה מתעורר חיכוך עם הצבא שבמקום להגן על המוסקים כפי שמחייב בגץ הוא פשוט יורה עליהם. נוכחותם של הפעילים הישראליים קריטית כדי למתן את ההתאמרות ולטעת תחושת ביטחון אצל הפלסטינים. איזה רימון גז זה שם? איזה רימון גז? השתגעתם? יש פה ילדים. תיזהרו! תיזהרו! אתה שם לב שאף אחד פה לא מטפס על הגדר? מה אשפת לי אם טיפס או לא טיפס? יש לו את הפוטנציאל? יש לו, פה, תגיד. כרגע קבעתי אבל שהמסיק למרות הבעיה יימשך. תודה רבה, אני מעריך את זה מאוד. בסדר? שימסקו, אין שום בעיה. בדרום הר חברון, שם הצבא שולף צווי שטח צבאי סגור בניגוד להוראות, ישנה חשיבות רבה לנוכחות הפעילים, אשר בזכותם מתאפשרת לחקלאים העבודה בשטח. יש אישור, חת מגד? זה בשבוע שעבר. היינו פה, סמגד אמר, קו החורשה, קו הטרסה, אין שום בעיה. לא מבין למה השבוע צריך לסגור את זה. אז תבררו את זה בבית משפט. לא, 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 רגע, זה לא כל כך פשוט העניין הזה. מה פתאום סגירה? בניגוד לכל ההוראות. השנה כבר ניתן להצביע על מגמה עצובה. על פי רבנים לזכויות אדם, התקופה האחרונה הייתה אחת הקשות מזה שנים ביחס לפגיעה בעצי הזית של הפלסטינים. לפחות 6 מקרי השחתה שבהם נפגעו כ-450 עצים. נשאלת השאלה, האם מישהו מגורמי האכיפה והחקירה ימצא עם האחראים את הדין? התשובה? מסתבר שלא. על פי ארגון יש דין, רק אחת מ-162 החקירות שמצויות במעקב הארגון מאז 2005 הובילה עד כה להגשת כתב אישום נגד חשודים במעורבות בפגיעה בעצי פלסטינים. אחת מתוך 162 נצפה לרגע ברשימה. 124 תיקים נסגרו בעילת עבריין לא נודע, המעידה על כישלון החוקרים באיתור וזיהוי חשודים בביצוע עבירות. 16 תיקים נסגרו בעילת חוסר ראיות מספיקות, המעידה על כישלונם של החוקרים לאסוף ולגבש ראיות מספיקות להעמדה לדין של החשודים שאותרו. 2 תיקים עבדו ולא נחקרו. מי שרוצות ורוצים להצטרף לפעילות המסיק בימי חול או שבת, יכולים לקבל את כל המידע בדף קואליציית המסיק בפייסבוק ובאתר רבנים לזכויות אדם. אנחנו נמשיך לדווח מהשטח.